הגיבורים שלנו הם מול ידיעות אחרונות נוני מוזס, ראש הממשלה בנימין נתניהו, ומכשיר הטלפון של ראש הסגל לשעבר של נתניהו, עד המדינה ארי הרוף. נתניהו הקליט פגישות מסע ומתן שלו עם מוזס, במהלכן דנו בעסקה. מוזס ימכור את קו הסיקור של ידיעות אחרונות ערב בחירות 2015 כדי לסייע לנתניהו להיבחר מחדש לראשות הממשלה. נתניהו יפעל לקידום אינטרסים של מוזס בשלושה עניינים. העברת חוק ישראל היום, שהיה מונע מהמתחרה העיקרי של ידיעות אחרונות לחלק עיתונים בחינם. פנייה לג'ינג'י, שלדון אדלסון, מול ישראל היום, בבקשה לצמצם את תפוצת ישראל היום ולבטל את מוסף סוף השבוע של העיתון. ופנייה לאנשי עסקים שהתעניינו ברכישת ידיעות אחרונות. כל המהלכים הללו לא יצאו לפועל בסופו של דבר, אף שיש ראיות לכך שנעשו מאמצים לקדמם. בכל אופן, הקלטות השיחות נשמרו על הטלפון של הרוב והגיעו לידי המשטרה, וכך נולדה הפרשה. מוזס נחשד בהצעת שוחד, נתניהו בבקשת שוחד, מרמה והפרת אמונים. מנדלבליט החליט להעמיד את נתניהו לדין בעבירה של מרמה והפרת אמונים, ואת מוזס בהצעת שוחד.